טוב רבותיי, ערב טוב לכם. הגונג של השעה 6 נשמע בדיוק עכשיו. אז אני שמח לפתוח את המפגש התשיעי שלנו בסדרה הראשונים בתל אביב הקטנה. זה המפגש האחרון, החלק הראשון של הסדרה. כמו שאומרים, אחר החגים אנחנו נעשה את הסדרה השנייה. אנחנו בימים אלה מגבשים את המרצים שיופיעו בסדרה השנייה. עדיין הרשימה פתוחה, ואם יש לכם המלצות והוכחות לראשונים את תל אביב הקטנה, נשמח לקלוט אותם. אנחנו בסוף הדברים של אירי ובסוף השאלות נגיד אולי מילה אחת או שתיים על ידי משה לחלק השני של הסדרה. ביום רביעי בשבוע שעבר, התשיעי בספטמבר, צויין מלות 80 שנה לאחד האסונות הגדולים ביותר שידע עיר תל אביב. סביבות 4 אחר הצהריים הגיחו מכיוון הים 5 מטוסים איטלקיים והפציצו את מרכז העיר. 132 ואולי יותר איש נהרגו, מספר שיא של הרוגים ביום אחד ומאות נפצעו. האסון היה גדול. עוד באותו ערב קשה זה פרסם מי שהיה אז ראש עיריית תל אביב, ישראל רוקח, כרוז לתושבי העיר, בו אמר בין היתר, האויב האכזרי לא פסח גם על תל אביב, עיר הפרזות ושוחרת השלום, הוא פגע בתושבים שקטים בבתיהם, הוא עוברי אורח לתומם, עירנו שחלה היום קורבנות אדם מרובים, פצועים ונזקים קשים ברכוש. אנו מתאבלים קשה יחד עם משפחות הנפגעים על נפשות תושבים שנקטפו כערף עין, בהם גם זקנים, נשים וטף. יחד עם זה, הנה אני קורא לכם אזרחי העיר תל אביב, להמשיך בעבודה מתוך שקט והרגעה עם הכאב הצורב בלבותינו, לא נזוז מעבודת הבניין של מולדתנו. מועצת העירייה תאחוז בכל האמצעים יחד עם השלטונות האזרחיים והצבאיים, בכדי לשמור ככל האפשר על הנפש והרכוש בתל אביב. ישראל רוקח היה אחד מראשי העיר הגדולים, הטובים והמוצלחים שידעה תל אביב. הוא התמנה כראש עירייה בספטמבר 1936, אחר פטירתו של מאיר דיזינגוף, שקודם לכן, במשך 7 שנים, היה סגנו, ועד 1952, שעה שמונה כשר הפנים. 16 שנה בסך הכל. תחילה כמינוי של הנציב העליון, סיפור נפרד, ולאחר הקמת המדינה גם בפירות. הקשר המיוחד של רוקח לבריטים הוליד שיתוף פעולה מיוחד במינו, שבגינת תקופת כהונתו התאפיינה בגידול מואץ ביותר בשטחה הבנוי של תל אביב, וגידולה פי 3 במספר תושביה. ישראל רוקח אהב את תל אביב בכל מאודו. לכן לא היה פלא בדבר, כשנולדה ביתו הצעירה לאחר 2 ראשונות שלו לכהונתו כראש העירייה, הוא החליט לקרוא לה אירי, העיר שלי. דוקטור אירי רוקח, כיום ריצ'י, היא האורחת שלנו הערב. אירי לא מרבה להופיע ולהתראיין, לכן נפלה בידינו זכות גדולה שהסכימה להופיע בסדרה המיוחדת שלנו על ראשונים בתל אביב. אירי תספר לנו כמובן על אביה ישראל רוקח, דור רביעי בארץ, אבל גם על קורות המשפחה, שורשיה, מעבר לנווה צדק, שהיו פזורים גם בצפת ובירושלים. אירי ריצ'י רוקח למדה בבית הספר בלפור בתל אביב, אחר כך במגמה הריאלית בעירוני א', חלק מהזמן, התחילה את לימודיה באוניברסיטה העברית והמשיכה בארצות הברית, היא סיימה דוקטורט בפסיכולוגיה באוניברסיטת בוסטון, ונהייתה פסיכולוגית. שנים רבות עבדה בשירות הפסיכולוגיה של עיריית ירושלים וגם בקליניקה פרטית וגם במבשרת במקום שבו גרה.
מאז יציאתה לגמלאות, אירי מתנדבת בעמותות שונות, בין היתר בעמותת הלל. אירי נשואה לפרופסור דיוויד ריצ'י, מומחה למדע המדינה מאוניברסיטה העברית, ולה 3 בנות ו8 נכדים. ביתה הבכורה רונית, שגם אותה זכיתי להכיר, גם היא פרופסור מכובדת באוניברסיטה העברית בירושלים, מומחית בתרבות ושפות של קהילות מוסלמיות בדרום ודרום מזרח אסיה. אירי היקרה, בבקשה. ערב טוב. תודה רבה על ההקדמה המרגשת שלך. המילים שאמרת על אבי ישראל רוקח, אופס. הנה המצגת, תראה, את יכולה לדבר. אוקיי. מושכות אותי לדבר ישר עליו, אבל אני הבטחתי לספר כמה דברים על המשפחה המורחבת, על מקורות המשפחה, אז אני אעשה את זה, ואחר כך אני אחזור לדבר עליו. יש לנו ידע על המשפחה מהרבה דורות, אבל אני בחרתי להתחיל מישראל בק, שהוא בשנת 1851 ייבא לצפת את אחת ממכונות הדפוס שלו. הוא החליט להתיישב בצפת, הביא את המכונה הזאת ביחד עם עוזרו הראשי, והם התחילו להדפיס בעברית, דבר שלא היה קיים אז בארץ. הלך להם טוב, הצליח להם, ואחרי שנתיים הוא שלח להביא את משפחתו, הוא והעוזר שלו, והם המשיכו בהדפסה בעברית של כל מיני דברים שהיו חשובים להם, עד שחלה רעידת אדמה בצפת כמה שנים אחרי, ונאלצו לרדת או לעלות, איך שקוראים לזה, לירושלים, ולהתחיל שם מחדש. בירושלים, ישראל בק, שדרך אגב, אבי ישראל רוקח קרוי על שמו, התחיל מחדש עם מכונת דפוס, וגם פתח בית כנסת, ונעזר באותו זמן במונטיפיורי, שעזר לו להקים את הדברים האלה. בעקבות ישראל בק, שפגש מישהו ממשפחת רוקח של אז, ששמו איצ'ה רוקח, החליטו לעשות שידוך בין ביתו של ישראל בק מרים ובין בנו של איצ'ה רוקח, והזוג הזה עבר לגור בירושלים, כאשר במסגרת, צריך לזכור, השלטון הטורקי ומה שהיה אז בארץ, איצ'ה קיבל את הזכות לאסוף בכביש שבין ירושלים לתל אביב את המס שהממשלה הטורקית אז גבתה מכל העוברים שם בדרך, ובהמשך לשושלת הזאת, הבן של איצ'ה ומרים,
היה שמעון, שמעון רוקח, שהיה בעצם אביו של ישראל רוקח. הוא היה, הוא גר בירושלים, אבל באיזשהו שלב בענייני עסקיו, הוא עבר ליפו, וכאן מתחילה ההתעסקות של המשפחה ביפו, בבנייה של צדק, בפעילות באזור הזה. עכשיו, שמעון רוקח היה שילוב של איש עסקים, היו לו פרדסים והיו לו עסקים אחרים, אבל הוא גם היה איש ציבור במובן שהוא היה שותף להקמת בית חולים ביפו, וביחד עם אשתו היה פעיל בבית החולים הזה. הוא כמובן, אני אומרת כמובן למי שמכיר, הוא היה בן מקימי נווה צדק, והיה באמת, כמו שאני אומרת, שילוב של איש עסקים ואיש ציבור. כאן אני מגיעה לנושא העיקרי שלי, של אבי ישראל רוקח, שגדל בבית הזה של שמעון ורחל רוקח, וזה היה בית שאפשר להגיד ששמעון רוקח היה, מין מוביל של דיונים של אנשים שבאו להתייעץ איתו, מספרים שבערבים היה בית מתמלא, הוא היה כאילו ראש הקהילה, לא באופן פורמלי, אבל באופן מעשי, והוא ורחל אשתו תרמו הרבה לקהילה, ושם גדל אבי כאחד מחמישה ילדיהם. אבי ישראל רוקח, שיש עליו הרבה מאוד סיפורים לספר בהמשך השיחה, נסע בגיל 16 לשוויץ, למד את שנות התיכון האחרונות שם, ואחרי זה למד בטכניון להיות מהנדס חשמל. הוא סיים את לימודיו וחזר לארץ כאשר אחיו, כל המשפחה שהיו מאוד בכיוון של, גם בכיוון ציבורי, אבל גם בכיוון של עסקים, הכינו לו עבודה באחת החברות ביפו, והיה לו ג'וב שחיכה לו לעבוד בו. הוא נכנס לזה, אחרי שהות קצרה הוא נסע ללונדון לעוד השתלמות במקצוע, תוך כזה שהוא היה בלונדון הוא נקרא למיטתו של אביו שמעון רוקח בווינה, שנותח ונפטר על שולחן הניתוחים. ישראל רוקח, אבי, מיהר אליו, ובמקום לגמור את ההשתלמות, חזר עם ארונו לארץ, ובזה נגמר סיפור ההשתלמות. הוא חזר לזמן קצר לעסק שהכינו עבורו, אבל אם אפשר לומר ככה, זה לא היה בשבילו להיות איש עסקים. הוצע לו למלא את מקומו של אחיו יצחק במועצה של, זאת לא הייתה עירייה,
של תל אביב, בראשות דיזינגוף, והוא נענה לזה, ויתר על, על העסק, סגרו אותו, כנראה באיזשהו הפסד, והוא בא להיות חבר במה שעוד לא היה עירייה, זה נקרא, ועד השכונות של תל אביב, זה עוד לא היה עירייה. הוא נכנס לשם, בהתחלה לפי דבריו, בהרבה שנאה, לא כל כך הראה את מה שהוא יכול, לא כל כך דיבר, לא כל כך השתתף, אבל לאט לאט תפס את מקומו, והתחיל לקבל כל מיני תפקידים במה שהיה בהתחלה הוועדה, ואחר כך המועצה, ותוך כמה שנים העירייה. הוא עבר מספר תפקידים בעירייה, אפשר לקרוא לזה, כאילו היה מתלמד, מחלקת הבנייה, מחלקת הכספים, מין התלמדות כזאת. ולפי מה שהוא סיפר אחר כך, לקח הרבה זמן, עד שהוא העיז במרכאות כפולות ומכופלות לפתוח את הפה, להביע דעה, להשתתף בישיבות של הוועד, שאחר כך הפך למועצה, אבל לא עברו הרבה שנים, והוא הפך להיות סגנו של דיזינגוף. דיזינגוף, מאיר דיזינגוף שהיה ראש העיר במשך הרבה שנים, מינה אותו לסגנו, כיוון שהוא הכיר ביכולות שלו, ודיזינגוף גם באותם שנים היה מאוד עסוק בנושא של אומנות ואומנים, והוא נסע לחו"ל, וישראל רוקח מילא את מקומו בכל מיני הזדמנויות. כל הדברים שאני אומרת זה תהליך איטי, אבל חיובי, והוא בהרבה הזדמנויות מילא את מקומו. בשנת 1936, כשדיזינגוף נפטר, הייתה שאלה כמובן מי ימלא את מקומו, וכמו שנאמר כאן קודם, זה היה מינוי של הנציב העליון, ישראל לא כך יהיה ראש העיר הבא, היה על זה ויכוח, יש סיפור שלם על העניין, אבל העובדה הייתה שב-1936 הוא מונה, אפשר להגיד, להיות ראש העיר. אפשר להראות את התמונה הבאה, עירית. כאן אנחנו רואים את אבי ישראל רוקח על יד שולחן ראש העיר, שדרך אגב כיום המקום שאתם רואים בתמונה נקרא בתערוכה שנמצאת ברחוב ביאליק בבניין העיר הישנה, זה נקרא חדר של דיזינגוף. אבל גם אבי ישב כמה שנים בחדר הזה ליד השולחן הזה, ובתמונה הבאה, אם אפשר להראות אותה, בתמונה הבאה אנחנו כבר רואים אותו על גג
עיריית תל אביב, זה המקום שמצאו לישיבות המועצה שהתקיימו במוצאי שבת. זה המקום ששם הם התאספו. עכשיו, אני אעבור לתמונה אישית. אני עוברת במעבר חד, כמו שאומרים, אבל ככה זה היה. אפילו לפני 1936, אני חוזרת אחורה 3 שנים, ב-1933, ואנחנו רואים שדיזנגוף עוד היה בחיים, ישראל רוקח ניסה לאישה את אסתר אפשטיין, אמי, ואני רוצה לציין כמה דברים לגבי החתונה הזאת. הם נפגשו בתל אביב הקטנה של אז, במה שהיה נהוג, שעת תה בשבת אחרי הצהריים של חברים משותפים. שם שניהם היו מוזמנים כל אחד לחוד, אבל נפגשו שם ומהר מאוד הפכו לזוג. בתמונה אנחנו רואים את דיזינגוף, שעדיין היה ראש העיר ואבי היה סגנו. שאר האנשים הם כולם חברי המשפחה, הורים, אחים, אחיות, אחיינים, חוץ משושנה פרסיץ, שהיא שנייה משמאלו של דיזינגוף, שהייתה כבר פעילה, ופעילה בעירייה, והייתה נוכחת. אני מסבירה את כל זה, מפני שאני חושבת ש... אם לחשוב על חתונות היום של אנשים כמו ראשי עיר, אנשים חשובים, אנחנו לא נמצא חתונה בהיקף של רק משפחה. וככה זה היה אז, בנוסף לזה, זה היה בדירה של אחד מבני המשפחה, זאת אומרת, זה לא היה אולם, וזה לא היה משהו מאוד אלגנטי וגדול, אבל אני רוצה בזה להגיד שזה היה הסגנון של ישראל רוקח גם בהמשך. הצניעות, החוסר רצון להפגין את הצד הכלכלי שבמילא לא במיוחד היה, מאוד אפיין אותו, ובעקבות הניסויים האלה, אנחנו כמשפחה עברנו לגור בדירה שכורה ובשדרות רוטשילד, והחיים שלנו היו כאלה, במסגרת של דירה, במסגרת של קבלת האורחים הכי חשובים שהגיעו לראות את ראש העיר, אבל בדירה. התמונה הבאה מראה את הזוג הצעיר בערך הדבר שלהם. אם אפשר להראות את התמונה הבאה, בבקשה. זוג צעיר ברחובות ונציה, אני חושבת, מבלה את עיר החדווה שלו. אני רוצה להגיד, דווקא בצער, ש... תכף אני אמשיך לספר על ישראל רוקח ועל אופי החיים שניהל, אבל לא היו
המון חופשות בחול, כי הוא היה עסוק רובו ככולו בניהול ענייני העיר, ואימא שלי, כמאמר המוכר כל הזמן, היא הייתה אשתו. וזה אמר ללוות אותו בחיים הסוערים שהוא נאלץ לנהל כראש העיר בשנים לא פשוטות. אוקיי. השנים שהוא היה ראש העיר נחלקות אצלי בחשיבה שלי, לא רק שלי, בין שתי תקופות שהן שונות אחת מהשנייה מאוד. התקופה הראשונה, היותר ארוכה, מ-1936 עד 1947-48, הייתה עדיין התקופה תחת השלטון הבריטי, ויש אופי מסוים לניהול העיר תל אביב תחת השלטון הבריטי, ואחר כך, אחרי שהבריטים עזבו 47-48 עד 1952, ניהול העיר תחת שלטון מדינת ישראל, זה סיפור אחר לגמרי. תקופת הבריטים, היו הרבה נושאים שהוא היה צריך לעמוד מול הממשל הבריטי ולדרוש עבור תל אביב. הוא ראה בדמיונו, וגם כתב על זה ודיבר על זה, את תל אביב כעיר שצריכה להיות העיר המרכזית במה שעוד לא היה מדינת ישראל, אבל במה שחזו כמשהו שפעם יהיה, והוא רצה לפתח את כל המוסדות שהוא חשב שמתאימים לעיר מודרנית. הוא היה, צריך להגיד, מאוד מושפע מהשהייה שלו כמה שנים בשוויץ. אני לא אמרתי שהמעבר לשוויץ, מדברים שהוא כתב ואמר אחר כך, הייתה בשבילו מין eye-opener כזה לתרבות האירופאית ולמה שאפשר לעשות בעיר מודרנית. הוא בהדרגה, היו לו הרבה שנים תחת השלטון הבריטי, אבל הוא הקדיש הרבה זמן לכמה תחומים. הוא הקדיש הרבה מאוד זמן להרחבת גבולותיה של תל אביב. עכשיו, על זה הוא כתב, על זה הוא דיבר, זה היה בנפשו, והוא היה צריך להיות במסע ומתן עם הנציב העליון ועם קצינים בכירים אחרים בשלטון הבריטי, שלא כל כך אהבו את הדבר הזה, אבל הוא נאבק והצליח, ולפי דברים שקראתי מפי מקורות מוסמכים, הוא הצליח פחות או יותר להכפיל את שטח העיר תל אביב מאז שהוא התחיל ועד שהוא סיים בסוף תקופת השלטון הבריטי. עכשיו, היו עוד דברים
שהוא דאג לפתח. הוא לא הסביר את זה בצורה ברורה אף פעם, אבל מכל דבר שקראתי ושמעתי, הוא החליט שתל אביב תהיה העיר המרכזית של מה שהיה המדינה שבדרך. ולכן הוא פיתח את מערכת החינוך. הוא דאג לנושא של הבריאות, של שירותי הבריאות. ובנוסף, גם לשירותי מה שנקרא עבודה סוציאלית, הסעד. בנוגע לשירותי הבריאות, היה אז בתל אביב בית חולים אחד, שנקרא בית חולים הדסה, הרבה אנשים זוכרים אותו ברחוב בלפור, אבל הוא היה עדיין שייך לארגון הדסה שבארצות הברית, והוא הפך את זה לבית חולים עירוני, שהתקציב והשירותים והרופאים כולם כפופים לעיריית תל אביב. היה לו חשוב שזה יהיה בית חולים ציבורי ושייך לזה. במשך הזמן הוא גם פיתח עוד בית חולים בעיקר לשירותים גניקולוגיים באיזשהו שלב, ופיתח בכלל את שירותי הרפואה. עכשיו, הדבר, לדעתי, המרתק ביותר ולהיות ראש עיר בתקופת הבריטים, זה שהוא מצד אחד היה ביחסים טובים איתם וקיבל הרבה עזרה ושיתוף, ומצד שני, היו גם תקופות קשות, כמובן, ביחסים עם השלטון הבריטי. אולי אפשר לעבור, לא לתמונה הבאה, לדלג על תמונה ולעבור. אוקיי. זהו. למה אני מראה את התמונה הזאת? מכיוון של היחסים שלו, של ישראל רוקח, עם הממשל הבריטי, היו לפחות שני פנים. שתי התמונות שעכשיו ראיתם, זה הקשר שלו עם הממשל הבריטי, הוא היה מגיע הרבה לירושלים לנציב העליון, כאן שתי התמונות שאתם רואים, אנשי הממשל הבריטי מגיעים לבניין עיריית תל אביב, זה השולחן שקודם ראיתם שהוא יושב מאחוריו, והם באים לדון איתו על עניינים של העיר, הם באים אליו, לא רק שהוא צריך לנסוע לירושלים לנציב העליון, הם באים אליו, שומעים אותו, ובמקרים רבים גם הייתה לו השפעה על תקציבים, על הסכמות שלהם, כמו שאמרתי, על הרחבת העיר, והיה יחס של כבוד מצד אחד. מצד שני, כשהגיע שנת 1947, הוא היה אחד מאלה, ועל זה אין לי תמונה, שהבריטים הכניסו למעצר בלטרון,
והשים אותו בשיתוף פעולה עם המחתרות, זה היה בעקבות האירוע של תפיסת כמה סרג'נטים בריטים והריגה שלהם, והשימו אותו ועוד כמה רשערים בשיתוף פעולה. זאת אומרת שהיו כאלה קיצוניות ביחסים בינו, בוודאי לא רק הוא, אבל כיוון שהוא היה ראש העיר הגדולה ביותר באותה תקופה, בינו ובין הממשל, עליות וירידות במשך הזמן. עוד דוגמאות ליחס האמביוולנטי הזה בינו ובין השלטון הבריטי היה בזה שבזמן מלחמת העולם הוא דאג מאוד לחיילים הבריטים שהגיעו לתל אביב ופתח בשבילהם מועדון ודאג ש יקבלו אותם כמו שצריך, ועל זה בשלב יותר מאוחר הוא קיבל עוד כבוד מהממשלה הבריטית עם באמת הרבה מחמאות על איך הוא טיפל בחיילים הבריטים וגם איך הוא עודד את הבחורים הארץ ישראלים, אני קוראה להם, להתגייס לצבא הבריטי וללחם. אז הניגודים האלה, כשאנחנו מסתכלים לאחור על ההיסטוריה של הקשר בין ראש עיר עברית, כמו שהוא קרא לעצמו, ובין השלטון הבריטי, זה היה מאוד מסובך ומורכב, העסיק אותו, אם מותר לי להגיד, כביתו יומם ולילה. אני זוכרת תקופות של עוצר שהבריטים הטילו על תל אביב ובוודאי גם מנגות אחרים, והיה לו את הרשות, קודם כל את הרצון, אבל גם את הרישיון שכולם בעוצר ללכת להסתובב ברחובות תל אביב. דבר שהיה די מפחיד כילדה לחשוב על זה, אבל הוא רצה לדעת שכולם בסדר, שהכל בשליטה, והסתובב ככה ברחובות. המעצר בלטרון של אבי ושל עוד כמה ראשי עיריות ועסקנים ציבוריים שונים, הוא סיפור בפני עצמו. אני חושבת, הייתי אז בת 9, ולילדה בת 9 לשמוע את דפיקות בדלת בשעה 5 בבוקר, ושנכנסים קציני משטרה ומודיעים שגם הם צריכים לעשות חיפוש וגם לקחת את אבא שלה למעצר בלי להגיד לאן, יש טראומות שלא שוכחים. זה היה מאוד לא פשוט ואי אפשר לשכוח את זה. הוא נלקח ללטרון אחרי שעשו די מהפריחה בחדר עבודה שלו, עשו חיפושים, חשבו שימצאו אולי כלי נשק, אולי ניירות, ואנחנו חווינו את זה במשך 6 שבועות עד שהחזירו אותו הביתה. אני לא רואה את הזמן. עכשיו אני מבקשת להעביר לתמונה הבאה.
אוקיי. אני מדברת על הניגודים הפנימיים בקשר של אבי ישראל רוקח לשלטון הבריטי. אז בניגוד למה שראינו לפני רגע, מפגש שנראה מאוד רגוע בחדר שלו כראש העיר של תל אביב, אולי על כוס תה, דנים על כל מיני דברים ברצינות, כאן אנחנו רואים את השתתפותו במרד נגד הבריטים בנושא הספר הלבן, הגבלת העלייה לארץ ישראל, והוא השתתף בהרבה מאוד עצרות כאלה, וכמו שאתם רואים, הוא ממש הנהיג אותם ביחד עם מנהיגים אחרים. אפשר גם לראות את התמונה הבאה. זהו. אנחנו רואים אותו בשתי התמונות, בשורה הראשונה, שמוליכה את המאבק. התקופה הייתה מלאה ניגודים, אין ספק. כמו שאמרתי, מצד אחד לשים אותו במעצר בלטרון, ומצד שני, כשנגמרה מלחמת העולם, לתת לו צלש על איך הוא עודד את הישראלים להילחם ואיך הוא טיפל יפה בחיילים הבריטים. זה ניגוד שאני לא יודעת, הוא עמד בזה, אבל זה נראה לי מאוד מורכב. בכל אופן, בסוף השלטון הבריטי, הבנתי מדברים של פרופסורים שעוסקים בגיאוגרפיה של ארץ ישראל, שהוא הצליח להגדיל את התחום המוניסיפלי של עיריית תל אביב בצורה משמעותית, והוא היה מאוד גאה בזה. ואנחנו עוברים הלאה, לתקופה שקמה מדינת ישראל. כאן אנחנו רואים את ראש העיר באותו חדר, מפורסם, מסתכל, אני חושבת באהבה, על מפת תל אביב, ומראה איפה הגבולות חדשים שהוא הצליח להגיע אליהם. הוא היה מאוד גאה בכל סנטימטר ומטר מרובע שהוא הצליח להשיג, כי הוא חשב, היה לו ברור שתל אביב צריכה להיות לא רק גדולה, אלא מרכז התרבותי, עירוני וכולי של המדינה. אני באמת אגיד כמה דברים נוספים על החשיבה שלו כראש העיר העברית, קראו לזה אז. הדברים שהיו חשובים לו ביותר, וזה היה גם בתקופת המנדט ועוד יותר כשקמה המדינה, זה קצת התייחסתי לזה קודם, מערכת החינוך. הוא חשב שכל ילד צריך ללמוד חינם, גם ביסודי וגם בתיכון. הוא דאג להקמה של מערכת החינוך, התיכון עירוני, מה שנקרא. הוא בפירוש דיבר על זה שהוא לא רוצה שיהיה פער בין מישהו שיכול או לא יכול, שהוריו יכולים או לא יכולים, לשלם שכר לימוד גבוה בתיכון, והוא פתח מערכת של תיכונים עירוניים, אחד מהם מקצועי, אבל השאר עיוניים, והיה מאוד גאה בזה. הוא
חשב, רגע, יש לי כאן משהו לעבוד. בנוסף, הוא דאג, כמו שאמרתי, למערכת הבריאות, והרחיב אותה, והעלה גם, הוא דאג לעולים רופאים שהגיעו לארץ, כמו פרופסור מרקוס הידוע, שקיבל על עצמו את להיות המנתח הראשי בהדסה, והוא היה, אני לא יודעת איך הוא עשה את זה, אבל הוא היה מעורב אישית בכל הנושאים האלה. הוא היה חבר הוועד המנהל של בית חולים הדסה, וחבר הוועד המנהל של מוסדות אחרים. וגם נכנס לעומק בכל התחומים האלה שהיו חשובים לו. זאת אומרת, היו מנהלי מחלקות שהוא שמח עליהן, והם באו אלינו הביתה בפעמים לישיבות אחרי שעות העבודה הרגילות. אבל הוא היה צריך להיות בתוך העניינים, מה שאומר שהרבה אנשים חשבו שהוא אולי מדי ריכוזי, אבל הוא רצה לדעת שהכל הולך לפי מה שהוא חושב. נושא נוסף שנגעתי בו קודם זה נושא העבודה הסוציאלית, ואני רוצה לספר בנקודת מבט אישית, ש ביום שישי אחרי הצהריים, כשלפעמים הייתה איזושהי אתנחתה מהעבודה שלו, הוא היה לוקח לפעמים אותי ואת אחותי לאחד מהבתים שבהם היו ילדים שהיו צריכים להיות לא בדיוק מושפזים, אבל מוחזקים במוסדות עירוניים, והלכנו ביחד לבקר, בשביל שאנחנו, אחותי ואני, נראה שנעריך ששפר עלינו גואלנו, ואנחנו עם ההורים שלנו, אבל צריך גם לדאוג לילדים, שמכל מיני סיבות היו צריכים להוציא אותם מהבית ולטפל בהם. היה לנו נורא חשוב שאנחנו נחוש גם את הכאב, לא רק את הסמכות, אלא גם את הכאבים של מה שקורה לאנשים שהוא דאג להם. אין צורך לומר שכשקמה המדינה ב-1948, הוא היה נוכח בהכרזת העצמאות בשדרות רוטשילד, שלא היה רחוק מהבית, מהגירה שבגרנו. הוא היה מאושר, אבל הוא ידע שלמחרת תפרוץ המלחמה שבעצם כבר התחילה קודם, והוא לקח בכבדות ובצער את כל מה שקורה, נפילת הפצצות על תל אביב, המשפחות שנפגעו. הוא לקח את הכל מאוד קשה, וכאן המקום זה לא לספר, כאן המקום לספר על אמי אסתר רוקח ואיזו שותפה היא הייתה שלו בנושא שאני עכשיו מדברת עליו. יותר מאוחר אנחנו נגיע לתמונות המשפחתיות, הן לא בדיוק בסדר הנכון, אבל אני אדבר על זה. כיוון שבלי שותפה פעילה ונאמנה לכל מה שהוא רצה להשיג ולעשות ולהשפיע, זה היה בלתי אפשרי. עכשיו, אמי עלתה מגרמניה ב-1929-30, וכל משפחתה עלתה גם, והיא למדה אומנות בפריז לפני שעלתה לארץ.
היא בנישואיה עם אבי, וכל הדברים שהוא לקח על עצמו, היא ויתרה טוטלית על קריירה של אומנות, ולא חזרה לזה עד שנים רבות לאחר מכן. עכשיו אני חוזרת לנושא של המדינה, כמה הייתה הכרזה על עצמאות בתל אביב שלו, ואז אנחנו נראה כמה תמונות שקשורות. כאן המדינה קמה, וביום העצמאות, כל שנה ביום העצמאות, הוא ואימא שלי, כאן אסתר רוקף שרואים על ידו, היו עושים קבלת פנים לחיילים הפצועים שחזרו לשיקום בתל אביב. וכאן זה הייתה תמיד מסיבת גן, ואם ייפגשו את החיילים ודיברו איתם, וזהו. אפשר להעביר לתמונה הבאה. כאן, כמו שאמרנו, בתפקיד של ראש עיר עברית, כבר תחת מדינת ישראל, היו הרבה תקסים, כאן הוא מקבל ביחד עם אמי, קבלת פנים רשמית וחגיגית, לנשיא המדינה, חיים ויצמן ורעייתו. אפשר להעביר הלאה. כאן קראו לאחד, היו לעיריית תל אביב פרסים עירוניים, וכאן חילקו פרס על שם דוד בן גוריון, שכאן גם חתם הוקרה לאבי. אפשר להעביר הלאה. וכאן קראו פרס על שם שאול טשרניחובסקי. כל אלה היו טקסים חגיגיים לכבוד אנשים שהיו חלק מהתרבות של תל אביב, שהייתה מאוד חשובה לו. אפשר להעביר הלאה עוד תמונה. אוקיי. אני חוזרת למשפחה שלנו, כי לא שמתי את התמונות אולי בסדר הנכון. אי אפשר היה להיות, התמונה היא של אחותי ליביה, זיכרונה לברכה, אני ואבי. אי אפשר להיות הבנות שלו, אי אפשר היה להיות הבנות שלו, ולדעת בדיוק מה קורה, כמו שילדים של מישהו בתחום אחר יודעים מה, אבל זה כאן היינו מאוד, תמיד ידענו, תמיד דאגנו, תמיד היינו בתוך העניינים. אבל מה שאני רוצה להגיד לחיוב, זה שהמשפחה שלנו, ואמרתי קודם, זה כולל את אמי שוויתרה על הקריירה שלה כאומנית, היינו איתו, ידענו מה קורה, היינו איתו, הבנו את השעות הארוכות שלא ראינו אותו, רצינו אותו יותר, אבל זהו, זה כאילו גורל, כשיש אב שכל כך עסוק בענייני הציבור, גם גאים בו וגם רוצים אותו יותר. אפשר להעביר? אוקיי, כאן זה כל המשפחה שלנו, זאת אומרת, אמי, אחותי הבכורה ליביה, אני ואבי. וכמו שאמרתי קודם, אמי, וכל המשפחה שלנו בעצם, אנחנו הלכנו לפי סדר היום שלו. אנשים באו, אמרתי, אחרי שעות עבודה להתייעץ איתו, זה היה בסדר, קיבלו אותם. השעות הארוכות שהוא עבד, כל מה שהיה קשור בלקבל את ה...
את ה... את העיסוק שלו, את ה... אפשר להגיד, זה לא בדיוק התנדבות, אבל ברוח התנדבות שלו. אנחנו היינו שותפים מלאים. כאן זו תמונה של אמי איתו. והתמונה הזאת היא, לפי דעתי, כמה שאני יודעת, התמונה האחרונה של כל המשפחה שלנו המורחבת, אחים, דודים, בני אחים וכל אלה, לפי דעתי זו פעם אחרונה במסגרת המשפחתית רחבה, כי זה היה יום הולדת ה-60 שלו, והוא נפטר בגיל 62, ולא חושבת שהייתה בין הערב הזה ועד מותו עוד אישה. טוב, על זה אני לא צריכה להכביר מילים, רואים מה זה. הוא נפטר בגיל 62 ומשהו, הדבר המשמעותי שברצוני להגיד, בלי שיש לי תשובה לזה, שזה היה בעיצומה של מערכת בחירות. מה זה אומר? שמקבלים התקף לב באמצע מערכת בחירות? אפשר לחשוב מה זה אומר. אוקיי, הוא קבור כמובן בבית הקברות בטרומפלדור. בינתיים לידו גם יש את הקבר שני. עכשיו אני אדבר על כמה דברים שעשו לזכרו. עשו לזכרו, קראו לשדרות, מה שנקרא היום שדרות רוקח, מכיוון שזה סימל, עד כמה שהבנתי, זה סימל את העבודה שלו בהרחבת הגבולות של תל אביב. זה בדיוק המקום שממנו והלאה, כל החלק הצפוני של תל אביב, זה אזורים שהוא דאג לרכוש עבור העיר תל אביב. הוא רצה להרחיב את תל אביב והרצליה, ולכל הכיוונים, אבל השדרות האלה מסונות את זה. כן. מקום נוסף שנקרא על שמו, זה מה שהיה, אם כולכם זוכרים, את בית חולים הדסה, שהזכרתי קודם, ברחוב בלפור, אחרי שהוא נפטר, קראו לזה מרכז רפואי עירוני, על שם ישראל רוקח. שם הוא גם נפטר, דרך אגב. והדבר העצוב שאני צריכה להגיד, זה שיום אחד החליטו כמה שנים טובות, אם אני יכולה להגיד, אני יכולה להגיד שאימי לא במרכאות זכתה לראות את זה, כשבנו את בית חולים איכילוב הגדול בתל אביב, סגרו ועשו את בית החולים על שם ישראל רוקח, ולא בנו משהו במקום זה, אלא רק שמו איזה שלט קטן באחד הפרוזדורים בבית חולים איכילוב, ושם הצליחו את הדבר הזה. אפשר להעביר. הקרן הקיימת הצליחה את שמו בנטיעת יער כשהוא דייה בחיים. זאת אומרת, הם הזמינו אותו ל... נטיעת היער, נתנו לה לטעת את העץ הראשון, וזה היה כשהוא פרש מהעירייה והפך להיות שר הפנים של מדינת ישראל. אפשר להעביר. עכשיו, אמרתי שאחד הדברים שהיו הכי קרובים ללבו היה החינוך, ואחד מבתי ספר הסודיים הממלכתיים בתל אביב, ביד אליהו, שזו שכונה שהוא גם השקיע בה לבנות שיכונים וכו', אין סוף כאילו לכל הדברים,
את הספר היסודי הזה, נקרא על שמו. זה דבר שהיה מאוד מאוד משמח אותו, והם גם הזמינו אותי לביקור שם, והייתי שם ודיברתי עם הילדים, והיה מאוד מרגש. ועיריית תל אביב, כאשר הוא פרש מרשות העירייה ועבר להיות שר הפנים של מדינת ישראל ב-1952, עיריית תל אביב הנהיגה פרס על שמו למפעלי הדסה, וכל כמה שנים מכריזים על הפרס ונותנים את זה מישהו שמצליח בתחרות. וזה גם דבר מרגש. אפשר להעביר. זהו, אני זכיתי שהוא יהיה אבי עד גיל 21. כשמנו לי 21 הוא נפטר. אני יכולתי להמשיך ולדבר עליו עוד הרבה, אבל אני חושבת שנתתי פחות או יותר תמונה של מי הוא היה. תגידי, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו נפנה לקהל הנכבד שלנו. אם יש לכם כמה שאלות, אולי את השאלה הראשונה אני אשאל. אין ספק שישראל רוקח היה אולי המרחיב הגבולות הגדול ביותר בתל אביב, זה העיר הזכרת. הוא האיש שבעצם שם את תל אביב מעבר לירקון. את הזכרת את שדרות רוקח כגבול, כגבול לירקון, ובעצם כל מה שאחריו זה היה. אבל אני רוצה להגיד אנקדוטה קטנה שאני התעסקתי איתה במחקר שלי על תל אביב, בדוקטורט שבו אני כותב. כן. תל אביב היה אי מבודד, אי בודד, של יישוב גרמני, יישוב שרונה, שב-1941 הם היו חלקם הגדול נאצים, וגם שגירשו את כל הגרמנים מארץ ישראל, חלק קטן מהם הושיבו בשרונה ועשו איזה מחנה מעצר. מ-1936-5, הטמפלרים שעדו את השלטון הנאצי לא שיתפו פעולה את תושבי תל אביב, ולמען האמת, מנעו מתושבי תל אביב את המעבר מהצד המערבי של תל אביב, לצד המזרחי, וניתקו את כל האזור של שכונת מונטיפיורי ונחלת יצחק, וכל האזורים הללו, וכדי להגיע לשם היה צריך לעשות עיקוף ענק. אחרי מלחמת העולם השנייה, אולי תוך כדי המלחמה, גדולתו של רוקח, בזכות הקשרים המצוינים שהיו לו עם הבריטים, חשו בתקופה מסוימת אחריות עליו, הוא מצליח לשכנע אותם למכור לעיריית תל אביב חלקים משרונה. החלק הראשון שנמכר היה בית הקברות של שרונה, ורוקח הופך אותו לשוק הסיטונאי הראשון של תל אביב, ולאחר מכן הוא סולל דרך, כביש, ומחבר בין הצד המערבי של תל אביב, רחוב יהודה הלוי של היום, לשכונת מונטיפיורי, וזה רחוב החשמונאים. הדרך הזאת, החיבור, זה החיבור של רוקח. עכשיו, רוקח עצמו עם אירי, גרו בשדרות רוטשילד. ובאמת אני רוצה פה לשאול שתי שאלות. מי שמטייל בשדרות רוטשילד, יכול לראות בית בסגנון בינלאומי, אולי בשליש הראשון של השדרה הם הולכים מכיוון הבימה, תזכירי לי אחר כך עיר עם מספר הבית, בית נאה ששופץ באחרונה, ובחזית הבית, על השדרה, ישנה בריכת דגים מפוארת בצורה בלתי רגילה. גילו את אוזני שעובדי עיריית תל אביב שמאוד אהבו את רוקח וידעו שהוא אוהב דגים וגם בלשכה שלו היה אקווריום קטן, יום בהיר אחד באו וחפרו בריכת דגים כמתנה ליום הולדת ה-50 שלו, כך נדמה לי, וזאת הבריכה שקיימת עד היום שם. עוד נקודה אחת, עירייה תזכירי את זה אולי, בתקופת המנדט בבית שבו גרתם גר גם קצין בריטי. כן. מערכת יחסים מאוד מיוחדת בין רוקח הציוני לבין הבריטי השליט, וכל אחד ניסה ככה לרגל אחרי השני. אז אולי תתחיל עם הסיפור הזה. אוקיי. בקשר לבריכת דגים לא שמעתי אף פעם את הסיפור, אבל בקשר לקצין הבריטי,
הוא היה הקצין הבריטי האחראי על אזור תל אביב. והוא גר, ואתה אומר בית, אבל אנחנו גרנו בדירה. זה היה בית עירות, ואנחנו גרנו בדירה בקומה שלישית, והוא גר מתחתנו בקומה שנייה. וכיוון שהוא נורא פחד מהמחתרות וממה שעשוי לקרוא לו, הוא הלך תמיד עם כלב ענק צמוד אליו, ולמטה בכניסה לבית, איפה שהיו צפות הדואר, היו שני שוטרים בריטים יומם בלילה ששמרו עליו. וזהו, זה היה חלק מנוף ילדותי. אפילו אני יכולה לספר סיפור מצחיק, שבגינה של הבית, לא בשדרה, בגינה, הייתה בריכת דגים שהייתה שייכת לבעלי הבית, אנחנו שכרנו דירה, ויום אחד אני נפלתי בת 4-5, משהו כזה, לתוך הבריכה, ובזכות שני הנוטרים האלה ששמרו עליו, הם הוציאו אותי מהבריכה והצילו את חיי. אז באמת אנחנו מאוד שמחים לשמוע את הסיפור האישי המרתק שלך, וחברים, יש לכם שאלות, זה הזמן. אני לא רואה שאנשים כתבו, שאלות קטנות שנשאלו, אני עניתי תוך כדי בכתב. אולי למשה יש משהו לשאול, ואני מזמין באמת את משה גולן, יושב ראש העמותה, גם להודות לאירי, ובעצם גם לסכם את הסדרה הראשונה שעשינו, את החלק הראשון של הסדרה המקסימה הזאת, ואולי לרמוז במילה אחת או שתיים מי יהיו הכוכבים, ויהיו כוכבים גם בסדרה שתהיה אחרי החגים. משה, בבקשה. אין משה? טוב, אז משה פרש, אז אני אגיד. הנה דיליק את המיקרופון. משה, בבקשה. אני לא פרשתי, אני פשוט לא מצליח להחזיר את המצלמה ואת הסאונד. הסאונד הצלחתי סוף סוף. תדבר, שומעים אותך. רק שנייה, קצת סבלנות. הנה, רואים אותו. על כל פנים, עוד שנייה אחת. אוקיי, נוותר על המצלמה, רק רגע. הנה. אפילו את המצלמה הצלחנו להביא. יפה. אז קודם כל אני באמת רוצה להגיד, למי שלא יודע, מדבר משה גולן, אני יושב ראש העמותה שמביאה לכם את הסדרות הללו. אני רוצה להודות לאירי, זה היה מאוד מרגש, אני מוכרח להגיד. עוצמת הרגשות שלך כלפי האבא והעשייה שלו בלטו בכל משפט. וזה היה מאוד נוגע ללב, ואני מאוד מודה לך. רציתי, כפי שאילן אמר, להגיד כמה מילים לגבי מה שאנחנו מתכוונים לעשות בתחום הזה בעתיד. עד עכשיו, כפי שבעצם ילן כבר אמר, היו לנו 9 תוכניות שהוקדשו לראשוני תל אביב הקטנה, ואנחנו מתכננים סדר גודל של עוד כמספר הזה, יכול להיות שיהיה 8, יכול להיות שיהיה 10, מיד אחרי החגים. כשאני אומר מיד אחרי החגים, הכוונה היא ליום ראשון, ב-11 לאוקטובר, זאת אומרת, למעשה זה יום אחד אחרי שמחת תורה, וזה יימשך לפי זה פעם בשבוע עד סוף נובמבר, אמצע דצמבר, מדי שבוע בשבוע, כרגיל ביומי ראשון בשעה 5:45. אנחנו קבענו את זה ואנחנו נמשיך במסורת הזו, ואני מקווה שגם אתם רשמתם את התאריך, את התאריכים האלה ביומן, ותוכלו להתפנות ולהשתתף איתנו. רוצה רק לומר כך, אנחנו נמצאים כרגע בעיצומו של תהליך מיון ובחירת המרצים לסדרה הבאה. אנחנו מכוונים על
משהו כמו 8-9 מרצים, כמו הסדרה הזו, זה מין... ואנחנו קבענו לנו מלכתחילה, והייתי רוצה לשתף אתכם בזה, קבענו מלכתחילה את הקריטריונים שעל פיהם אנחנו בוחרים. הרי לא נוכל לבחור את כל הצאצאים של כל 66 המשפחות שהשתתפו בהגרלה, אבל אנחנו כן יכולים לבחור לפי איזה שהם קריטריונים ברורים שאלה הם, והייתי רוצה שתדעו למה אנחנו מכוונים. אנחנו קודם כל קבענו שאנחנו נבחר אנשים שהם מהמשפחות הראשונות, לא דווקא מייסדות, אבל הראשונות. זה דבר אחד. דבר שני, קבענו שזו משפחה שתרמה תרומה, נקרא לזה מוחשית, להיסטוריה ולהתפתחות של העיר תל אביב. משהו, אם מדברים על בית הדפוס הראשון, או בית החנות הראשונה, או הקבלן הראשון, וכך הלאה. זה קריטריון שני. קריטריון שלישי זה שהסיפור המשפחתי הוא סיפור שהוא סיפור רחב, שיש לו שורשים מעבר לתל אביב. אחרי הכל אנחנו גניאולוגים, והמשפחה זה הנושא שבו אנחנו מטפלים, ולכן העניין הזה של הסיפור המשפחתי המורחב, כפי ששמעתם היום, הוא חלק מהעניין. ואחרון אחרון זה היכולת להציג מצגת. מכיוון שאנחנו בזום ולא נפגשים פנים אל פנים, לפחות יש את העניין הזה של המרצה מצד אחד, והמצגת שמסייעת להרצאה מצד שני. אלה בעצם הקריטריונים, אנחנו עדיין לא סיימנו, ואם יש מישהו בקהל שחושב שהסיפור המשפחתי שלו עונה על הקריטריונים האלה, ויש צאצא של המשפחה שיכול לספר את הסיפור, אז אנחנו פתוחים לזה, ואנחנו מבקשים שתפנו אלינו, אם אפשר, בהקדם, מכיוון שאנחנו בשלבים די מתקדמים של מיון והחלטה. בין יתר האנשים שאנחנו מצפים לשמוע בסיבוב הבא, אני לא אזכיר את כולם, אבל זה סיפור של נחום גוטמן, סיפור המשפחתי של שמעון מזרחי ממכבי, סיפור משפחה של חברינו לעמותה נחם ישיף, ועוד ועוד, אבל אנחנו עדיין לא סיימנו את, כמו שאמרתי, את המיון ואת הבחירה, ואתם מוזמנים לפנות אלינו ולהציע את ההצעות. ועד כה אני רק רוצה להגיד לכל הנוכחים פה, תודה על הנכונות שלכם להשתתף איתנו בחגיגה הזו. אני מאוד נהניתי ממנה, ואני מקווה שאתם גם כן, ותביאו את זה לידי ביטוי גם בהמשך הסדרה ובמחזור השני שלה, שיתחיל, כפי שאמרתי, ב-11 באוקטובר. זה מה שיש לי לומר, ואם אתה רוצה לומר משהו, אילן, אז בבקשה. אולי אני אגיד שגם השעה היפהפייה הזאת שעשינו איתך אירי, הוקלטה, ותהיה מוצבת ממש בימים הקרובים באתר של העמותה וגם באתר שלי, כמו שכל ההרצאות הקודמות היו שם. מה אני אגיד לכם, אני בחלק מכם בריאה, מאושרת ובלי קורונה,
ושנמשיך עוד הרבה הרצאות יפות וטובות כאלה. תשעת המפגשים אלה היו מרתקים, ומאוד שמחתי שמשה וכל החברים האחרים התגייסו, וכולנו עשינו עבודה יפהפייה, שמשה דיבר על שלב ב' של הסדרה, ואני כבר חושב על שלב ג', אז לא סיפרתי לו, אבל אנחנו נעשה גם את זה. אז שוב, ערב טוב, תודה רבה, ושנה טובה. שנה טובה. תודה, אירי, שנה טובה. תודה לך גם, אירי. ביי.